המבוגרים לא עושים ספורט. הוא בדרך כלל אישי, שוחים, הולכים, אופניים. זה ספורט קבוצתי. מי שבישל ומי שבעט ומי שעצר בשער, זאת הקבוצה. ואין לנו הזדמנויות לקבוצות בגילאים האלה. אני מאוד מקווה שיהיו גם ליגות וטורנירים ונבחרת. האמת היא שהחלום כן. ונבחרת. האמת היא שהחלום כן. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young.
נמצא איתנו סגי. מה העניינים? שנייה, הכל בסדר, איך אתה? איזה חיוך. איפה בסדר? משחק אחרון, מקווים לסיים את הטורניר בצורה טובה ביותר עם עוד ניצחון, והפתעה לפי דעתי, עשינו באמת טורניר יוצא מן הכלל. המשחקים הראשונים היו קצת קשים, לאט לאט התרגלנו, נכנסנו, והנה היום אנחנו במשחק האחרון, מקווה לתוצאה טובה, והשמיים שלנו הגבול. תודה. נרון, תגיד לי, אנחנו פסע מניצחון מהמקום השלישי, ואתה מתעסק לי עבודה, אין מה לעשות. עבודה היא חיינו, אתה אומר. אין ברירה. ספר לי, איך החוויה בשבילך? נהדרת, חבל הזמן. החבר'ה מדהימים, טורניר מקסים, אווירה נהדרת, חוץ מהנורווגים שהיו פחות נחמדים, כל השאר חביבים, במיוחד חוויה נהדרת עם איזשהו בחור מהקריבים שפנה אליי ודיבר על ישראל, שאנחנו העם הנבחר, והכל יהיה טוב, אלוהים שומר עלינו. בסך הכל, תוצאות גם בסדר, חוץ מאשר היום הראשון שקצת היינו בהלם, אבל נקווה לסיים את הכל היום כמו שצריך ולזכות במקום השלישי לפחות. אנחנו שנייה לפני המשחק האחרון המכריע על המקום השלישי. מה ההרגשות? מה מדברים בקבוצה? שאנחנו נעשה את זה. אל ישראל. נמצא איתנו פה ססי, האיש והאגדה. ססי, קשה היה ללכת מהמעלית לחדר, אבל
המחויבות היא מחויבות. מה אתה מרגיש? צריך לאט לאט להחזיר את השרירים למקום, אחרי כזה מאמץ של אתמול, 4 משחקים, עם הפסקות של שעות בין אחד לשני, קצת בעייתי, אבל יש מחויבות ורוצים להיות על הפודיום. בהצלחה לכולנו. בהצלחה. נמצא איתנו הטייל, רביב, מה קורה? אני מבואס, אבל פחות מאריק. לפחות שיחקתי 6 משחקים והייתי לדעתי טוב מאוד. בתרומה גדולה לקבוצה, 4 גולים שהייתי מעורב מתוך 5. אני מאוד מרוצה, רק מאוכזב שלא משחק את המשחקים האחרונים. מה לדעתך יקרה במשחק האחרון? החבר'ה נחושים? הם נחושים, אסור לנו להפסיד בכל מקרה. אני מקווה שיהיה ניצחון, כי צפון אירלנד נבחרת קשה מאוד, לא הפסידו אף משחק באליפות. אני מאמין שהתוצאה תהיה טובה, כי אנחנו קבוצה מצוינת. היה לנו חוסר מזל, חסרות לנו 4 נקודות. אל ישראל. סיימון, אנשים דיברו בחדר, איזה אומן, איזה בישולים. תגיד לי, אתה עובד טבח? אפילו בצבא לא הייתי ספק, הייתי ספק מזון. אבל צריכים לגמור את המשחק עכשיו. ניצחון, ישראל! איך ההרגשה? מצוינת, רק שתישאר ככה. השרירים? הכל טוב. טופל. בהצלחה. תודה. סיימון! האיש תקשיב, תוסיף לתעודת זהות. כן. סיימון שפיץ דיווידסון. שפיצברגר. מה אתה יכול להגיד לנו? תקשיב, הכדור ברשת. לא מעניין אותנו איך. מקום שלישי אליפות עולם עם אופציה ליותר. אבל בוא נגיד, לא בוחרים. מקום 3, אני יכול לפודיום. ישראל! עודד מידע! מה אתה אומר? חלום מתגשם. אמרתי שאנחנו רוצים נבחרת לפני 2.5, מקום שלישי בעולם.
לעצור פנדל, סגי? וואו! בלי פאול, בלי פאול. טוב, עודד!